מיד. אני עובדת כמדריכה במתיאות בצפון הארץ, באזור עמק יזרעאל, ודוקטורנטית בבר אילן, נושא של אוטיזם. היום אני בכובע של מדריכת מומחית תחום במתיאות, יוקנעם, עפולה, עמק יזרעאל. אז באמת נעביר למוד מצגת שהוא כן, רואים? לא? אבל למה זה לא עובר? זה לא עובר פה ניצן בעמוד מצגת משום מה. אז את תשאלי רגע, תעזרי לי רגע עם ה... אני אתחיל לפני המצגת, אני בכל אופן שומעים אותי? לא? אז אני אקח, כן, אני אקח. הוא אמר לי שאפשר לקחת. בסדר? כן. אני רוצה רגע לשאול אם מישהו מוכנה בקהל כאן לספר לכולנו פה אם יש לה איזשהן חרדות. אחת. לרובנו יש הרבה. מישהי? קטנה? תודה, כן. נהיגה, חנייה, נכון, זה נהגה, זה חרדה מקובלת במין הנשי, מותר להגיד כאן. תודה. אני שואלת את זה כי מאוד קשה לנו לשתף, תראו, דבר נורא קטן. אנחנו פוחדות מחנייה, מג'וקים אולי, לא יודעת, מזריקות, חיסונים. בסדר גמור. תודה. הנה לי יש חרדת מצגות. וזה לא קל, זה לא קל לעמוד מול קהל ולהגיד, יש לי משהו קטן נורא שאולי אני יכולה להתגבר עליו ואולי לא. וכקלינאים או כמטפלים אנחנו באים להורים הרבה פעמים וקצת מתלהמים, הייתי אומר, אבל למה הוא לא אומר, אבל אנחנו יודעים שזה נורא חשוב, אנחנו יודעים מהמחקר, אנחנו יודעים מהשטח, למה הוא לא אומר, למה הוא לא עד גיל 18 מחכה. זה נכון כל זה, אבל זה לא קל, זה קשה מאוד, זה הילד שלנו, זה הדבר הכי פנימי ומייצג אותנו ולילד עצמו. אז לבוא לתהליך הזה, אני הרבה פעמים אומרת שאנחנו מתחילים לעבוד איתו בצניעות ולכבד את הקצב של האנשים ולגרום להם ביחד איתנו ולא להכריח ולא להוציא מהארון בכוח, כי זה לא קל, אוקיי? אז זה ממש חשוב לי להגיד בהתחלה. אז אחרי שראינו שכולנו עם מעט חרדות, בואו נתחיל עם המייצגת של הקהילה שלנו, של הרצף עכשיו, שאנחנו מאוד גאים בה. אתם בטח מכירים את גרטה טונברג, ילדה צעירה על הרצף, היא אמרה שהיא בעבר גם הייתה עם דיכאון, היא שיתפה והיא לוחמת איכות סביבה, התעמתה עם טראמפ ומנהיגי עולם נוספים, והיא בהחלט דמות שהרבה ילדים שאני עובדת איתם רואים בה מודל והתקדמות. היה לי כיף פה, וניצן ממש עשתה לי את כל ההקדמה ואמרה למה, אני אתרכז באיך, אבל ממש ממש בקיצור אני אחזור ואני אגיד שבאמת אנחנו יודעים ממחקרים שילדים עם צרכים מיוחדים הם זוכים לפחות מידע רלוונטי על היכולות שלהם, הם חווים תגובות לא מותאמות, משוב לא בהיר, לא ריאלי, לא עקבי,
והרבה פעמים גם מסרים של חוסר מסוגלות, ואנחנו רואים את זה ממש ממש בשטח. הגדרה אחת תיאורטית, הקלאסית של מה זה סינגור עצמי, פעולה שבה אדם מדבר או פועל בעד עצמו, הוא מייצג את האינטרסים האישיים שלו, הוא מגן על זכויותיו, הוא מבטיח שיסופקו לו השירותים המתאימים הנדרשים לו. ואני בגדול אומרת, וככה השם של ההרצאה שלי, אני רוצה ללמד את הילדים עם צרכים מיוחדים, ואגב אם אני אצליח או הצלחתי ללמד את הילדים האישיים שלי שלוש שאלות, לדעתי אני אעשה עבודה טובה. ושאלות שאלות, שלוש שאלות בסיס זה, במה אני טוב קודם כל, מה אני חזק, מה אני טוב, מה קשה לי, כל אחד, ובמה אני צריך עזרה ואיך. שלוש שאלות בסיס שכל ילד שנלמד אותו, ילד צרכים מיוחדים ולא צרכים מיוחדים, אני חושבת שנכין אותו יותר טוב לחיים. אז זה ממש הבסיס. אז באמת, למה ואיך, אנחנו על הלמה נדבר ממש ממש בקצרונת עוד רגע. רוב ההרצאה תעסוק באיך. היא לא הרצאה מבוססת מחקר, אנחנו, המחקר שלי הוא בכלל בנושא אחר. אני אתאר תהליך של מודעות וסינגור שאנחנו מעבירים במסגרות של משרד החינוך. זה מטרה של סינגור נכנסת לטלה או לטכי, מי שעובד כאן במשרד החינוך מכיר, לתוכנית האישית של כל ילד, ואני אתאר את זה, זה לא נתמך מחקר ואני מקווה מאוד שאני אוכל להשתמש בממצאים לתקף את זה. מתי? אני חושבת שבכל גיל, אבל אנחנו מתחילים את זה אם ההורים עוד לא נתנו לנו את האישור ועוד לא הראו סימנים והילד עוד לא אמר, או הכיתה הרבה פעמים לא שאלה מה יש לילד הזה, מרוב הלקות הנסתרת הזאת שאנחנו חושבים שאף אחד לא מכיר. אנחנו יודעים שקרוב הכיתה יודעת שמשהו שונה בילד הזה, אנחנו אומרים שילדים שלנו הם המאבחנים הכי טובים, אנחנו רואים הרבה פעמים שבחצר של 600 ילדים הם מוצאים אחד את השני כמו איזה שני מגנטים. אם כל זה לא קרה, אנחנו מתחילים בסביבות כיתה ג' להכניס את זה ממש כתהליך מתגלגל. יש הורים שעד גיל 18 לא הסכימו ואנחנו עושים עיקופים. מי שותף בתהליך הזה? כמובן, כמובן, בראש ובראשונה הילד, ההורים, הצוות החינוכי טיפולי והילדים בשכבה ובכיתה ובבית ספר. אנחנו עובדים בכל הרבדים האלה. כשאני אומרת צוות חינוכי טיפולי, יש שוני בין כיתות תקשורת. אני אדבר היום על האוטיזם והספקטרום האוטיסטי, סליחה, צר עולמי כעולם נמלה, אני עובדת רק עם אוטיסטים, אבל לדעתי התוכנית הזאת מתאימה בעקרונות שלה כמעט לכל זהות מוגבלות. למדתי משהו בהרצאה הקודמת. אז אנחנו ממש קחו את זה לאן שתרצו, לאיזה סוג אוכלוסייה. יש שוני בין כיתות תקשורת ששם אנחנו עושים את זה כתהליך של כל הצוות, ויש היום, שוב אני לא יודעת מי מכאן כאן עובד במשרד החינוך, הרבה מאוד מה שאנחנו קוראים ילדי זכאות, ילדי סלים, מעניינים לי פה בהסכמה, שהם ילדים שמשולבים בבית ספר רגיל. התהליך הוא קצת יותר מורכב כי באמת כאילו לא יודעים, יש את המושגים של סייעת סמויה, מי שמכיר, שהיא סייעת של כל הכיתה, זכינו בסייעת, היא לא של יוסי, וכל מיני המושגים האלה. התהליך הזה הוא קצת יותר מורכב, אבל אנחנו מתעקשים לעשות אותו גם עם ילדי זכאות. אני גם אדבר על מאירה גולדברג ברנע, היא בלוגרית אפשר להגיד, מפרסמת הרבה מאוד בפייסבוק, היא סופרת וסופרת ילדים. הילד שלה המקסים זה אבישי,
שהיא חושפת אותו מאות עצמה, ואותו היה לנו דיון, לי ולניצן, דיון מוקדם, כמה חשיפה, זה עניין של סגנון, אבל אני הרבה פעמים קוראת אותה, כי אני לומדת את הראייה של הורים, או סוג מסוים של הורים. אז היא כתבה נורא יפה על הלמה, למה לעשות את זה. למה לספר לכולם, למה לחשוף אותו לסטיגמות של הסביבה, זה רק יכול לפגוע בו, אנשים יתייגו אותו. אז היא אומרת שכמו שלא כדאי להפיל על ילד שהוא מאומץ פתאום ביום אחד ולטלטל אותו, נורא מובן לנו היום שילדים מאומצים, זה מגיל זה מדובר, זה קורה בבית, זה באהבה, זה לא סוד, ומצד שני באמת לחזק את הזהות שלו. את ההגדרה בין היתר שהוא על הרצף, וניצן מאוד הגדיר את זה שזה, ואני כל הזמן אומרת, הילד הוא דני או יוסי או גילה, הוא נשאר אותו הילד, חלק מההגדרה שלו, חלק מהתכונות של זה אוטיזם, וזה לא רק סמנטיקה, זה לא אוטיזם עם גילה, זה גילה עם חלק מהתכונות שלה הם על הרצף. אז אני לא, זה שקף ארוך ומלא, אני לא אקריא את כולו, אני אוכל לשתף את המצגת אם תרצו, אני ממליצה לעקוב אחריה, מי שעובד עם אוטיזם. התהליך בנוי ככה, עוד דבר אחד ששכחתי, באמת אוטיזם היא לקות סמויה, כמו שאמרנו קודם, הרבה פעמים לא רואים ולהורים יש איזושהי אשליה, שאולי לא ידעו על זה, אולי הילדים אחרים לא יגלו, אבל מה שקורה, המקרים הכי גרועים שאני ראיתי שזה קורה בכוח, ומישהו אומר את זה שהילד לא מוכן. אחד הסיפורים שקרה לנו, פתחנו כיתה חדשה ביוקנעם לילדים על הרצף, כיתה ז' בחטיבה, וגם החטיבה הייתה חדשה לגמרי, חטיבה מאוד גדולה, וביום הראשון בספטמבר, הייתה שם מנהלת מחוז צפון, אורנה שמחון, וראש העיר, ואלף איש, הורים וילדים, והכיתת אוטיזם שלנו, וסימון ראש העיר, שאני מאוד מחבבת אותו, עלה לפני כולם, הילדים בכיתה עוד לא ידעו שהם, הם היו בכיתה ז' וחלק מהם לא ידעו, למרות שהם בכיתה תקשורת, שהם ילדים על הרצף, והוא ברך את התיכון וזה, והוא אמר, ואני רוצה במיוחד לברך את כיתת האוטיסטים שלנו. אני ראיתי 7 זוגות הורים ליטרלי מתעלפים על האספלט שם. אז זה יכול לקרות, אז אנחנו ממש לא רוצים שזה יקרה, ואנחנו חושבים שאנחנו צריכים ללוות את התהליך הזה אחרת. אז בואו נגיע לתכלס, לאיך. גלית, את מסמנת לי זמנים. אנחנו בנינו ביחד במתיה, ואנחנו עובדים עם זה באמת הרבה מאוד ילדים, עשיתי את זה עם 10 ילדים כבר, אולי מתקרבים ל-100, בנינו שאלונים לחקר הזהות, זה, אני מיד אתן לזה דוגמה, זה שאלונים, זה קצת מזכיר עבודת שורשים שעושים בכיתה ז', וזה גם מתאים לגיל הזה שבעצם מתחיל תחושת זהות בכלל, כיתה ג' ד' מתחיל תחושת זהות מינית, הרבה פעמים זהות אישית, ילדים מתחילים לעסוק בזה. אחר כך אנחנו עושים את השיחה, שהמון הורים נורא נורא חוששים ממנה, בצדק. מניסיוני היא הרבה פחות דרמטית ממה שכולנו פוחדים, אבל אפשר להבין. ואחר כך תרגמנו ספר, אני אראה אותו עוד מעט את ה... הוא נקרא, הוא עוד העולם הישן, אז הוא נקרא אספרגר, what does it mean to me, הוא בנוי קצת כמו מי שבגילי זוכר את מעריב לנוער, שהיו שאלונים עצמיים כאלה של האם את, לא זוכרת, האם את מתלבשת טוב, האם את וכו וכו וכו, וזה בנוי כמו מין שאלונים כאלה, 10 פרקים, אני אראה את זה, שחוקרים, כמו שניצן אמרה, את מה זה אני בתוך האוטיזם, איך אני חושב, איך אני לומד, איך אני עם חברים, איך אני כועס, וגם נותן, זה גם חוקר וגם נותן כלי עבודה. אז אני אציג את 3 השלבים האלה, איך
אומרים לכיתה, ונסיים עם סרט של רבע שעה שהוא עוקב אחרי משפחה שעברה את התהליך הזה, משפחה מאפולה. אז השאלונים, זה השלב הראשון, הילד לומד לעשות רעיונות באלף. הוא לומד על עצמו דרך רעיונות על אחרים, והוא מראיין את עצמו. זה דוגמה, וזה ממש לא ראה וקדש, כל אחד יכול לקחת ולעשות מה שהוא רוצה, אבל זה דוגמה לרעיון שהילד עשה למחנכת, ללמוד על עצמו איזה תלמיד אני, במה אני טוב, מה קשה לי, מי החברים שלי, מה אני עושה בהפסקות, בטיולים, האם יש לי סיוע או טיפולים מיוחדים, מה את חושבת שמתאים לי שיהיה גדול, שאלות כלליות כאלה, אפשר לעשות את זה יותר ספציפי. אנחנו מסבירים לילד שאנחנו מתחילים לעבור תהליך של למידה על עצמי, והוא גם אגב הנושא של לראיין, שזה כבר להרצאה אחרת, לראיין באלף לילדים על הרצף, הוא מיומנות נהדרת וחשובה תקשורתית. אז התהליך הזה לוקח בערך חודש, הוא מראיין את עצמו, את ההורים, זה שאלון דומה להורים, שוב ללמוד על ההיסטוריה שלו, זה ממש מדהים לפעמים, אני לא יודעת אם החוסר מודעות או הכחשה של וואו אני מגיל אפס עם טיפולים ובעצם לא אמרו לי למה, זה כל כך מובן מאליו. שוב אני לא אקריא את זה, אני אוכל לשתף, אבל זה שאלון להורים. ולבסוף הוא עושה שאלון לעצמו בתיווך של מי שמרכז את התהליך הזה. אגב לא אמרתי, שאמרתי שותפים, אצלנו לוקח את זה מי שמוכן, זה יכול להיות קלינאי תקשורת, מרפא בעיסוק, אני מאוד אוהבת שזה אנשי טיפול רגשי מלווים את זה, אבל לא תמיד יש, לפעמים גם מחנכת, זה בהדרכה שלי כמומחית תחום, אבל יכולים לרכז את התהליך הרבה אנשים, אוקיי? סוגים שונים של מקצועות. אז באמת זה השאלון לעצמי, מה אני חזק, איזה דברים יש לי, איזה חוגים, ועוד, שוב רק דוגמה. אחרי שאנחנו עושים את השאלונים הראשוניים האלה, שזה לוקח בערך חודש, חודש וחצי, שלושה חודשים, כל ילד ברמתו וברמת ההנגשה שהוא צריך, אנחנו מגיעים לשיחה. אני לא מזלזלת, הורים לא ישנים בלילה לפני זה, באמת, למרות שאנחנו משתדלים לעשות את זה מאוד מדורג. אתם תראו את האמא פה שעוד מעט את קרן שתספר על התהליך שלה, שזה המון מתח ולחץ. השיחה, שוב, מה שניצן אמרה קודם, מדגיש לי שלא צריך את זה בבום, לא לעשות מזה דרמה. שיחה היא בדרך כלל די קטנה, עם המחנכת, עם מי שאחראי על התהליך, עם ההורים, לפעמים פסיכולוגית מלווה, כל ילד וכל משפחה לפי מה שהם רוצים. והמסר העיקרי שהשיחה מתנהלת איתו, אנחנו קוראים את השאלונים שהילד הכין, אנחנו אומרים אוקיי למדנו עליך גילי, אתה כך וכך וכך טוב בזה, לחלק מהתכונות שלך, וזה נורא חשוב, אפשר לקרוא בשם, ואנחנו בוחרים שם מראש מה שההורים רוצים, זה יכול להיות רצף, זה יכול להיות ספקטרום, זה יכול להיות אוטיזם, זה יכול להיות, אם עוד נורא קשה עם ה, אנחנו קוראים לזה the A word, אז אנחנו אומרים קושי בתקשורת, תוך שתי דקות הוא יהיה בגוגל וידע, אבל הכל בסדר, אנחנו הולכים בקצב של ההורים, בסדר? שאלות, למשל זה שאלות שעלו מכיתה תקשורת אחרי השיחה, זה היה תהליך שהעברנו בכיתה, כיתה ה'. אני רוצה לדעת למה לפעמים אני ילד טוב ולמה לפעמים אני עושה טעויות, ששוב זה אני בתוך האוטיזם, זה לא הגדרה הכללית. אני אוכל להיות מפקד בצבא? זה שאלה, ניצן אמרה את זה, בחברה הישראלית הצבא הוא ה-Ivy League של ארצות הברית, זה מעמד, זה התקדמות, וזה נורא מעסיק ילדים והורים. ממש סיפורון קצר, איזה רופאה פעם סיפרה לי שבמעמד האבחון השאלה הראשונה, הדבר הראשון שאבא אמר, וואי הילד שלי לא יהיה טייס, אז היא אמרה לו למה אתה טייס? אמר לה לא, אבל רציתי. אז זה חלק מההילה הזאת של החלום הישראלי. האם אני אתחתן? שאלה
רצינית וכואבת הרבה פעמים, ובהחלט ראויה לדיון עמוק. למה באתי לבית ספר הזה בכלל? ההורים החליטו בשבילי שאני אלמד בבית ספר הזה. מה יקרה בעתיד שלי יום אחד? אני אהיה מהנדס, אני אעבוד במפעל להכנת שוקולד, או רופא, או שוטר. אני רוצה שיהיה לי עתיד טוב, אני רוצה עתיד מזהיר. מה יקרה אם אני אהיה מפורסם? אם יש הרבה אנשים מפורסמים ASD? כן, וזה בהחלט משהו שאנחנו גרטה בא ועוד לעזרתנו. האם נולדתי ככה? האם נרפאים מזה? זה ממש גם שאלה שעולה הרבה, וכל השאלות האלה הן פתח לדיון עמוק בנושא של מודעות וסינגור. זה ילד שעבר את התהליך בגיל מבוגר יחסית, ירון, והוא צייר, אתם רואים מצד ימין, זה קצת חשוך, אותו לפני הגילוי ואחרי הגילוי. הוא אמר, לפני הגילוי הייתי פשוט מי שאני. לא משנה אם אני בעל תסמונת או בלי, אני זה אני. אני עם חוש הומור, בדרן, מבין בהרבה תחומים, מוזיקה, מכוניות ומטוסים. אחרי הגילוי הבנתי מה יש לי באמת. אף פעם לא ידעתי מה אני, ועכשיו אני מופתע לגלות משהו חדש על עצמי. וזה כבר התחלה בריאה. התחלה שאני רואה מזה, ואני צומח מאחרי הגילוי. כי כל העבודה תשתית נעשתה פה טוב. הספר שדיברתי עליו, אז עשינו, אני חוזרת, ממקדת, עשינו שאלונים לבדיקת, להכרה עצמית, השיחה, ועכשיו הספר הזה, שהוא ספר די ישן, תרגמנו אותו ממש ככתבו ולשונו, מי שעובד במשרד החינוך יודע שנורא חסרות תוכניות, תוכניות עבודה. בחינוך הרגיל יש לנו כמעט תוכנית לכל דבר, בחינוך המיוחד אנחנו כל מתיה וכל זה ממציא את הגלגל מחדש, נורא חסר לנו תוכניות, ושמצאתי את התוכנית הזאת ממש זה היה לי הערה, כי אפשר לעשות, לקחת אותה כבסיס. אגב יש קצת תוכניות, יש מי שמכיר לב 21 שיש בו חלקים, יש עוד תוכניות, אבל לא הרבה. אז הספר הזה הוא כמו, אתם זוכרים את השאלוני מעריב לנוער, הוא בנוי ככה, התחומים שהוא סוקר זה חשיבה, חושים, כישרונות, הבנה, אנשים, מחשבות, תקשורת, בית ספר, חברים, להרגיש רע ולהיות מוטרד. בכל פרק הזה זה איך אני בתוך החלק הזה, איך בחלקים האלה שמאפיינים אוטיזם אני מרגיש. דוגמה אחת מתוך השאלונים, ושוב זה המון, זה פרקים שלמים, זה תוכנית שנתית, אולי אפילו דו שנתית. לכל אחד יש כישרונות ויכולות, הכישרונות שלי הם דברים שאני עושה טוב ונהנה מהם. אני אסמן מה מתאים בשבילי. היכולות והכישרונות שלי הם דה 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 דה, ותמיד משאירים לעוד. זה דוגמה לאחד השאלונים מפרק שנקרא כישרונות. איך אני כתלמיד, איך אני מסתדר עם מערכת עבודה, איך אני מתארגן, ושוב אני, זה שקפים מלאים ואני לא רוצה לעמוד ולהקריא פה, אז, אבל יש לכל נושא שבעולם, והילד זה לא אמירות כלליות, זה אמירות מאוד ספציפיות שהילד יכול למצוא תמיכות, כי כל הנושא של מי שעובד עם ילדים על הרצף יודע שכל הנושא של רפלקציה עצמית הוא לא חזק, וצריך הרבה פעמים תמיכה בשביל לגלות באמת את התכונות של עצמי. אני בכל אופן על חרדה, כי זה משהו שאנחנו כולם מכירים בטוח טוב, התחלת את ההרצאה שלי מחרדה, אז כולנו מרגישים חרדה לפעמים. להרגיש חרדה זה להרגיש מודאג ומבולבל. כשחשים חרדה לפעמים בוכים, לפעמים מרגישים רעד, לפעמים מרגישים כאב או כאב בטן או כאב ראש, לפעמים מרגישים רצון לברוח או להסתתר. לפעמים חרדה גורמת לכעס ולרצון לצעוק, אחרים נעשים מאוד שקטים שהם חרדים. אנשים עם אוטיזם נוטים להיות יותר חרדים מאשר אנשים אחרים. ואני אסמן מה שמתאים לי. שוב, אני בתוך חרדה, בתוך אוטיזם.
לפעמים אני חרד שיותר מדי דברים מתרחשים בבת אחת, לפעמים שמשהו נעשה אחרת ממה שאמור להיות, לפעמים שמשהו שאני לא רוצה לעשות, לפעמים שיש יותר מדי אור או רעש, לפעמים שאני מרגיש חולה, אני לא מבין משהו, מישהו מדבר יותר מדי, וכו וכו וכו. כל אמרה כזאת היא יציאה לעבודה, כי אנחנו מגלים את הטריגר, אנחנו מגלים מה משפיע על הילד, הילד מבין לעצמו, ושוב, אני ממש נותנת כאן בטעימות. אני שוקלת עם רגע, לא, נותן שאלות בסוף, כי חצי שעה, בדיוק. אז באמת, החלק לפני הסרט, אני אתן כמה מילים על איך אומרים את זה לכיתה, דיברנו בכמה רבדים, הילד אמרנו, ההורים, הצוות, אני הרבה פעמים נכנסת לחדר מורים בבית ספר כחלק מתפקידי כמומחית תחום במשרד החינוך, ואנחנו עוזרים לילד אם הוא רוצה, שוב, רק אם הוא רוצה, לבנות איזשהו סרטון מצגת על עצמו. אנחנו עושים שיעור שנקרא שיעור הדגים, תמיד אחרי שאני יוצאת הילדים קוראים לי המורה לדגים, ואנחנו עושים מין משפח כזה שלכל, שואלים את בכיתה כל הילדים מה הם טובים, מה הם מציירים את עצמם בדמות דג, אנחנו רואים שכל דג הוא דומה אבל שונה בים, שואלים את הילדים מה הם חזקים ומה קשה להם, ובתוך זה יוצאים למשפח של מה, מה חזק ומה קשה לילד הספציפי הזה, ואז אנחנו מגיעים לקשיים החברתיים או הקשיים הנוספים שמאפיינים אוטיזם, והילד מציג את עצמו לפני הכיתה, לפני השכבה, מה שהוא רוצה. אז אני עכשיו אראה דוגמה למצגת של מורן ואחר כך את הסרט על בן. נסגור את זה. מורן, ילד בכיתה ה', הכין את מצגת בעזרת הוריו ועמד מול כל הכיתה, תראו איזה אומץ לב, ואמר את הדברים האלה. האם אתם מכירים את האנשים האלה? מורן החליט שכולם היו על הרצף, אני לא אתווכח איתו, לא עשיתי אבחון, חלק אי אפשר כבר, אבל בסדר. וגם מסי, בקהילה אומרים שהוא שם, אנחנו לא בטוחים. אז מה משותף לי ולהם? כל אחד מומחה בתחומו ולכולם יש אספרגר. שוב, כמו שניצן הרבה אמרה, הרבה הורים אוהבים את האספרגר, זה נשמע כמו איזה תואר אצולה אוסטרי, אני חושבת. יש לי אספרגר, הדבר שאני נושא איתי כל השנים, והדבר שבגללו יש לי קשיים בחברה. אני, שוב, לא ויקיפדיה. חשוב מאוד לדעת, בעלי תסמונת אספרגר יודעים היטב להרגיש ולתאר את רגשות הזולת ולהבין את כוונותיו ומניעיו. אבל הם לרוב אינם מצליחים להתנהג בהתאם לידע הזה. כמו שאר הילדים, זה לא בגלל חוסר רגישות. לעתים קרובות בעלי תסמונת אספרגר צוברים ידע עצום בנושא ייחודי שמעניין אותם. למשל, נכון, דינוזרים ורכבות וכרישים ומפלצות ועוד. תחום העניין המיוחד מפריע ללמידה כללית, משום שהוא שואב כמות ניכרת מתשומת הלב של הילד ומהמוטיבציה שלו. יש על זה ויכוח שוב, אבל אנחנו עם מורן. איך האספרגר בא לידי ביטוי אצלי? אני לא טיפש. יש לי קושי ליצור קשרים חברתיים כפי שאתם רואים. לפעמים אני לא שם לב שאני עושה דברים לא מקובלים בחברה. קשה לי ממש להתאפק ולחכות כשיש משהו שאני ממש רוצה. הרבה פעמים אני נעלב ממשהו שאני לא אמור להעלב ממנו. אני מאוד, מאוד, מאוד אוהב ומתעניין בדינוזאורים בערך מגיל 4. אני מאוד רגיש לריחות טעמים ורעשים. יש לי זיכרון להרבה מאוד פרטים ולכן יש לי ידע עולם רחב יחסית.
אני מעולה בעבודה עם פרטים קטנים, למשל בניית מודלים. החוזקות שלי, החוזקה הכי גדולה היא המוח שלי. יש לי ידע רב, אני יודע על דרקונים ויצורים קסומים. אני אחד ממומחי הכיתה, בנוסף לארז, תודה לה, מחמאה, לחיות בר בישראל. אני מכיר הרבה זנים של חיים באוקיינוסים, באפריקה, באוסטרליה. אני אוהב אסטרונומיה, ותרשמו לכל המאוחר, ב-2032 נגיע למאדים עם כל אמצעי הבטיחות. אני רוצה להיות כמו הפלנתולוג הישראלי השני, אני למדתי עליו בזכות מורן, אחרי פרופסור יואל רק, ולהיות צייד מאובנים מפורסם. אני די טוב במדעים, אני איש המדע של הכיתה, יש לי יכולת ציור והעתקה, ואני בונה מודלים וכו וכו וכו. חולשות. הקושי החברתי זה אחד הדברים הקשים לי. קשה לי לתת דברים, אנחנו רואים את זה הרבה פעמים, לשתף, אני מרגיש שאני נותן חלק מהגוף שלי. אני רגיש וזה פוגע בי שמעליבים אותי ופוגעים בי פיזית או עושים לי פרצופים. למשל, לפני כמה זמן ביקשתי משהו ממישהו בכיתה והוא ענה לי, לך אני בחיים לא אתן, שזה אמרה שכיחה ולא מעליבה במיוחד. באותו רגע הלב שלי נשבר למיליארד רסיסים, לא דיברתי דקה שלמה, וזה עוד קרה ביום הולדת שלי. ואחרי כמה זמן הדמעות שברו את החומה והתחלתי לבכות. ככל שפוגעים ביותר, ככה אני נמנע ממאמץ להשתלב בחברה. כל זה הוא עמד ואמר מול הכיתה שלו. קשה לי לחשוב על אחרים. אני מתנהג כמו אגואיסט לפעמים שחושב רק על עצמו. אני לא מבין מצבים חברתיים. קשה לי להשתלב במשחקים חברתיים ואני לא מבין את החוקים. אני לא טוב בספורט וזה מקשה עליי. אני מדבר יותר מדי על דברים שמעניינים אותי ואני לא יודע איך להפסיק. קשה לי ליצור קשר עין. אני מרגיש עמוס מאוד. תראו, אני מאוד רוצה שיהיו לי חברים, אבל לא כל כך יודע איך לעשות את זה. היום כשאני חושב על המילה חבר אני לא יכול לדבר ואני מרגיש עצב רב, וזה נותן לי הרגשה שאני צריך לעבור למקום אחר בארץ. אני מרגיש בודד. ואני ממש רוצה להרגיש פחות בודד ויותר שייך. איך אתם יכולים לעזור לי? תזמינו אותי. אני מבטיח לא לחפור לכם, אתם יודעים על מה. אל תתעצבנו עליי שאני מתחיל לדבר על דברים שלא מעניינים אתכם. תנסו לעצור אותי בהבנה. תשתפו אותי יותר כשקשה לי להשתלב. אל תעליבו אותי או תעשו לי פרצופים. בבקשה, תנו לי הרגשה שאני רצוי, אפילו שאני קצת מוזר. תתמכו, תדרבנו, תהיו סבלניים. תפנו אליי בשאלות שאני טוב בהן, אני יכול לעזור. ואם אתם רואים שאני לפעמים בצד, זה בסדר. לפעמים אני צריך להיות קצת זמן לבד. תנו לי להיות חבר שלכם. תודה, מורן. אז זה מה שהוא עשה, אני כל פעם מתרגשת מחדש, וגם הילדים, התוצאות של התהליך הזה, לא היה לי מקום אחד שזה היה לא טוב. אני לא יכולה להגיד לכם ב-100% שמישהו לא אמר לאוטיסט, תמיד היה שיפור במצב החברתי, בהבנה, בקבלה של הילדים. תמיד. שוב, זה עוד לא תלוי, זה עוד לא נחקר, אבל קלינית, באמת עשינו את זה עשרות פעמים, ועוד לא ראינו מקום שזה לא עבד טוב. יש לי עוד זמן לפחות להתחלה. אנחנו נראה את הסרט על בן. זה תהליך שעברו שלושה ילדים, אלן ועומר בתהליך, ובן שכבר עבר. עשינו את זה באפולה, ואני חושבת שזה חשוב לראות. שאלות? או שסיימנו? ניצן, איפה? שתי שאלות. כן.
תפקוד נמוך יותר? כן. אנחנו עושים הנגשה, כמובן שזה יותר מורכב, אבל הנושא של מודעות וסינגור הוא חוט מקשר לכל הילדים בכל התפקודים, אבל כן, זה יותר מורכב וצריך לעשות הנגשות, בהחלט. כן. מה את הרחובות? אנחנו, הרוח הכללית היא להעביר את זה לקויות נוספות, התחלנו, עוד לא כתבנו פרוטוקול כזה מסודר כמו שיש לנו לנושא של אוטיזם. אני אגיד רק שהסרט הזה הוא ממש כלי עבודה בשבילי, כי אני הורים הרבה פעמים חלק מהתהליך, אנחנו מראים אותו ודנים בו בכל הנושאים שעולים, אם יש חוסר הסכמה או הרבה פעמים יש חוסר הסכמה. אנחנו צריכים לסיים, לא ניצן? אז תודה רבה.